אגב, אתה יודע שמתחת לחליפה אין לו תחתונים. אני יכול לראות אותך בלי תחתונים? מה אתה אוכל? תפסיק לזלול את הפוצ'יפס ברקע! זה אוראו! אוכל מי? כן. יא! לא ש... מה? קוראים לזה ברולרס. זה כמו ברול סטארס. אני יורד למטה, אני לא רוצה לחזור לפה. ואני יורד לאמא שלך. תגיד, אתה שומע את הטיפה של האוריו? לא, למה? לא, אני לא יודע. יש לך לאגים במקרה? כאילו, המיקרופון זה... יש לי כוסי במרתף. כאילו, במשחקים שאנחנו אשכרה לא יורדים אחד על השני, ואשכרה לוקחים את זה, כאילו, את הקטע של לא לגנוב ברצינות, אנחנו אשכרה מצליחים. אם שמת... לא בא לי לחיות יותר. מה, אני מת? בן של זה... אוקיי, למה אתה שאתה לוקח שניים? האם נחש שהוא לא? חשבתי שאני... הוא לא. אוקיי, נו, ביי. למה? אתה ז... סייק! רק די גומר להוריד את המגן של קפטן אמריקה? וואו, בן... למה זה שם? אוקיי, אז שמתי את ביי ביידיש. אני רוצה ללמוד את המילים של זה ביידיש, אתה יודע? עזוב, קח לי את הכרטיס ולך פשוט, קח את הכרטיס וברח. רגע, אבל יש לך את זה של... האוטומשין. אוקיי! אז אתה מחיה אותי פה כאילו והולכים להילחם בהם? זה לא היה מוצלח. אתה אף פעם לא יודעת איך לטפס על הרים, אני כמישהו שמומחה בלהפוך רכבים, יכול לעזור לך. זה מאוד מלחיץ אותי, במיוחד להתייחס לעובדה שאתה לומד שיעורי נהיגה. לא שיחקתי בזה הרבה, אבל אני זוכר ש... מוזיקה של מעבר, לא קורה פה שום דבר. לא. יש, הוא לא מת, הוא מת! הוא גם, אגב, מי שהרגתי הוא גם אגב, רגע, הרגת אותו והוא גם מת? כן, הרגתי אותו. אומייגאד, זגותו קרה לי גם... רד יפו לובי. שורה שנייה.